מה יקרה ביום שאחרי? מה התוכנית שלכם? איך ייראה היום שאחרי? מה יקרה ביום שאחרי בצבא? יגייסו את החרדים או לא יגייסו אותם? מה תשובת הממשלה? האם אתם באמת מתכוננים להאריך את השירות הסדיר, להעלות את ימי המילואים, להאריך את השנים במילואים, ואין לכם שום כוונה לגייס חרדים? בעשרות אלפי בתים ברחבי מדינת ישראל, אנשים לא ישנים בלילות, שוכבים ערים ומתפללים שלא תהיה דפיקה בדלת. האם ביום שאחרי ממשלת ישראל מתכוננת לעשות משהו בנידון? כל יום נהרגים לוחמים, כל יום נפצעים אנשים. הם הולכים לשם מפני שהם אומרים, זו חובתנו. יש לנו חובה לחברה הישראלית, לעם ישראל. הם צודקים, רק אין דבר כזה זכויות בלי חובות. החרדים הם 17% מכל מחזור גיוס. אם יגייסו אותם, לא יהיה צורך להאריך את השירות הסדיר, לא יהיה צורך להעלות את מספר ימי המילואים, לא יהיה צורך לגרום לעסקים להתמוטט, למשפחות בבית להתפרק מרוב עומס. האם הממשלה מבינה שמה שהיה לא יהיה? שלא יהיה פה יותר ציבור אחד שיש לו רק חובות וציבור אחר שיש לו רק זכויות? שהציבור היצרני והעובד והמשרת לא מוכן יותר לחוזה שבו הכל נופל רק עליו? מה יהיה ביום שאחרי בכלכלה? ההבדל היחיד בין השטויות שאומר שר האוצר לשטויות שאומר ראש הממשלה על הורדת הדירוג הוא שראש הממשלה יודע שזה שטויות. זה לא המלחמה. הדירוג לא ירד בגלל המלחמה, כבר היו פה מלחמות אפילו קשות והדירוג לא ירד. זה הניהול. או ליתר דיוק, חוסר הניהול וחוסר התפקוד הכלכלי של הממשלה. זה המיליארדים לכספים הקואליציוניים, זה המשרדים הממשלתיים המיותרים, זו העובדה שלממשלה אין שום תוכנית איך להחזיר את המשק למסלול. הדירוג ירד בפעם הראשונה בתולדות המדינה, וכל אחד מאיתנו ישלם על זה ביוקר, כי שמתם תקציב שאין בו מנועי צמיחה, אין בו חיזוק של המשק, אין בו מלחמה ביוקר המחיה. שוב לוקחים את הכסף של מעמד הביניים ומחלקים אותו לחבר'ה. במקום לנהל כלכלה, אתם עושים על חשבוננו מסיבה. מה יהיה ביום שאחרי בתחום המדיני? אוקיי, אתם מעבירים, העברתם הממשלה, אתם רוצים להעביר החלטה שאתם נגד צעדים חד צדדיים, אני בעד, נתמוך, למרות שמדובר באמת בניסיון שקוף להסיט את הדיון מהחטופים ומחוק ההשתמטות. עכשיו, מה התוכנית המדינית שלכם? האם יש לכם איזשהו רעיון, חוץ מלריב עם האמריקאים בשביל שמח את הבייס? אם אתם לא מוכנים ליזום שום דבר, איך בדיוק אתם מתכוננים לעשות הסכם עם הסעודים? איך תשקמו את הציר האנטי-איראני? איך תרחיבו את הסכמי אברהם למדינות נוספות? ואיך תוציאו את מדינת ישראל מהאסון ההסברתי שהפלתם על ראשנו? בעיקר, איך אתם מתכוננים להחזיר את המפונים הביתה בלי עשייה מדינית? מה התוכנית שלכם לגבי תושבי הצפון? עשרות אלפי אנשים שגרים במלונות. מלבד זה שהמתווך האמריקאי יפתור לכם את הבעיה, האם יש לכם רעיון מה אתם רוצים לעשות בעניין? מה יהיה ביום שאחרי בעזה? אני כמובן בעד זה שנמשיך במלחמה עד הניצחון. נהרוג את סינואר, נהרוג את מוחמד דף, נשמיד את גדודי החמאס ונציף את המנהרות. ואז מה? מה התוכנית? מי אמור לנהל את עזה? מי אמור לדאוג למים וחשמל? מי אמור לדאוג לחינוך של ילדי עזה? מי אמור לשבת על מעבר פילדלפי? יש את התוכנית של סמוטריץ' ובן גביר, שכל זה יקרה בכספי המיסים שלנו. אנחנו נחזור לעזה ונממן את תושביה. אבל האם גם יש תוכנית שפויה ליום שאחרי? אם אנחנו רוצים שבעזה תשב קואליציה של מדינות ערב המתונות, יחד עם הקהילה הבינלאומית, איך בדיוק אתם רוצים להתקדם לשם? ומה זה אומר על הערכות של צה"ל? ומה זה אומר על התפקיד של הרשות הפלסטינית? והאם יש למישהו אצלכם תשובה? האם יש למישהו אצלכם איזושהי תוכנית?
ומה יהיה ביום שאחרי בתוכנו, בחברה הישראלית? כי אנחנו לא יכולים לחזור לשישי לאוקטובר, ואם אנחנו לא רוצים לחזור לשם, צריך שינוי אמיתי. צריך לוודא שהסיבות העמוקות של המריבה הפנימית שלנו לא יחזרו על עצמן. מדינת ישראל צריכה חוקה. מדינת ישראל צריכה ליצור אמון מחודש של הציבור במערכת הפוליטית. אמון שנובע מסדרי עדיפויות נכונים, מחלוקת משאבים הוגנת, משוויון בנטל הביטחוני, הכלכלי והחברתי. מדינת ישראל צריכה ממשלה שאין עליה את הכתם הנורא, את האשמה הנוראה של השביעי לאוקטובר. מי שכשל לא יוכל לתקן. מי שבמשמרת שלו נרצחו הכי הרבה יהודים ביום אחד מאז השואה, לא יזכה מחדש באמון הציבור. ממשלת ישראל הנוכחית איבדה את אמון הישראלים, איבדה את אמון ההורים שילדיהם נחטפו וחשבו שמישהו יתאמץ להחזיר אותם. אתם זוכרים איך פעם האמנו שאם הילד שלנו ילך לאיבוד בהודו, הממשלה תשלח מישהו לחלץ אותו. היום אנחנו כבר לא מאמינים. כבר אי אפשר להאמין וכבר אין במי להאמין. הממשלה הזו איבדה את אמון האמריקאים והקהילה הבינלאומית, איבדה את אמון מערכת הביטחון הישראלית, ואיבדה את אמון השווקים והמערכות הכלכליות. האמון הזה לא יחזור. הוא אבד לנצח. מדינת ישראל צריכה שינוי. השינוי הזה יתחיל בכך שתהיה לנו ממשלה אחרת שאפשר יהיה להאמין לה ולהאמין בה. אני קורא לכנסת ישראל להצביע אי אמון בממשלה הכושלת והגרועה ביותר בתולדות עם ישראל. תודה רבה.